חשבתי שזה יהיה כמו איזושהי המחאה החברתית או משהו כזה, הפגנות אחרות שהייתי בהם. נבוא, יהיה כמה מאות אנשים, נעשה קצת רעש. חברה אמרה לי, בוא איתי, בוא נלך לשם, נראה מה הולך, ואני לא ידעתי למה לצפות. הסתכלתי אחורה ולא האמנתי למה שראיתי. פשוט רואה את הכיכר מתמלאת ומתמלאת ומתמלאת, וזה פשוט לא נגמר. ראיתי את כל הטופים האלה והיה איזה בס כזה, היה כזה רעש, היה כזה משהו שישר נוגע לך בלב. הם קוראים לשחרר את בעלי החיים. בפעם בשנה הזאת את מגיעה, נטענת באנרגיות, מבינה שאת לא לבד, שיש מאחורייך עוד 20, 15, 30 אלף איש. כולנו היינו ביחד, הייתה אחווה בין כולם. אישות אחת שהולכת ביחד ברחוב וצועקת. כולם חלק מהדבר הזה, כל בן אדם שיש לו מקום בלב לבעלי חיים צריך לבוא ולהשתתף. זו תחושת גאווה ענקית להיות חלק ממשהו כל כך גדול וכל כך חשוב. אני אגיע למצעד הקרוב וסופר יום יום עד המצעד הקרוב. ביחד, לב אחד, בשביל בעלי חיים שמגיע להם את זה. כל העמותות וכל הארגונים, זה מחמם את הלב. עושים מעשה, יוצאים וצועדים. מי ייתן והשנה 30 אלף, אה? תשיעי לתשיעי, מחכים לכם.